נמאס, נמאס. מה נמאס? מה נמאס? נמאס במקום, מה מסריח. לעשות? אם לא הייתם שותים בדיסקואים, אז לא היו צריכים... מי שותה בדיסקים? אנחנו בן שובל? מי? רן, חלה. אומייגאד, what the fuck? באמת. מה זה? what the fuck? זה לא מצחיק, אתה עשית את זה לפני? איילת, אני נראה לך כי עשית את זה לפני. אולי זה ריסוס או משהו? תסתכלו על זה. שנראה לך כמו ריסוס? כן. אני ריאה. היא טיפשה. זה נראה לי... אין אוי ריאה. שיט. זה הפוך, זה הפוך. זה נראה לי קמח. קמח? what the fuck? למה קמח? אוקיי, זה קצת מוזר. אתם לא חושבים שזה מוזר? אתם לא הולכים לשם, בואו, אולי יש מישהו שם. את לא רואה שזה מוביל לאנשהו? בואי נבדוק. איילת, זה מה שאתם עושים בסרטי אימה וזה אף פעם לא הולך טוב. וואי, ערן, מישהו הולך להביא אותנו? מה? אולי תלכו לבד. ערן, למה אתה מצלם? אולי תלכו. תכל'ס, למה? רן, למה אתה מצלם את זה? מגפי! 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 היי, מה אתה עושה? אוקיי, זה קצת פיגור שכלי. רגע, לך לישון. די, זין! לך לישון. לא רוצה! את הגבר פה? אצלי. נכון. What the fuck? What the fuck? די, נו, די. אוקיי, שנייה, זה ממש מפחיד אותי, יש פה עקיבה מזדהמת. של מי זה אבל? רגע. זה של מישהו כאילו או... נראה לי זה קצת יותר קטן. תקשיבו, אנחנו עומדים ליד הדלת, כאילו, אפשר להתרחק קצת. רגע, איילת, די. תלך אתה קודם. זה די נעול. אוקיי, בואו נמשיך. לא, אי אפשר סתם לעזור את זה ככה. אני אוהב פודקאות, איילת. אני מפתח? חייב מפתח? כן. סביר. אבל יש לנו פטרול, אז בואו נלך תוך כדי לשם ואז נחזור. יש לנו פטרול, בואו נלך תוך כדי לשם ואז נביא את המפתח! חילף. מפסיקה להיות מחנכת שלכם. ביי. יולי! די, רן, די!